במותם ציוו לנו את החיים. אז דווקא עכשיו, אני חושב שזה גם בזמן, גם לנסות להרים מעט את הרוח. תראו את הדברים שאמר אתמול לוחם המילואים, עודד ארוש, מגדוד 9 בשריון, בלב רפיח. בואו נראה. כאן קודקוד, ערב יום הזיכרון 2024 ברפיח. רגע לפני ההתקפה, אדמתנו עדיין מדממת. נעצור ונזכור את אחינו לנשק הגיבורים והאמיצים שלא ישוב לעולם. בחרנו להיות כאן ברפיח ביום הזיכרון. ודווקא בגלל זה אנחנו כאן, כדי להגיד להם ולעם ישראל, מותכם לא היה לשווא. ובזמן שבארץ ישמעו את רעש הצפירה, אנחנו נשמיע כאן רעש אחר לגמרי, של עוצמה, של דבקות במשימה, של ראות, של דור שלא סס אלה קרב, אבל ממש לא חושש ממנו. עד שנשיב את הביטחון, עד הניצחון, זכות עצומה להיות כאן איתכם הערב. זכות שעליה סבי שקבור במרוקו היה יכול רק לחלום עליה. לפי פקודת קודקוד, נבצע את משימתנו. אבל לרגע לא נשכח את משימתנו הגדולה. להיות עם חופשי בארצנו. לזכר גיל פישית, זיכרונו לברכה. לזכר שי פיזר, זיכרונו לברכה. תחנות כפיים, כאן קודקוד. מגע! זכות עצומה, זכות עצומה. רגע הזה לזכרם, וזו זכות אדירה להיות כאן חלק מהעם היהודי. איך הוא אמר, סבי במרוקו רק היה חולם על הרגע הזה, זה באמת הסיפור של כל המדינה הזאת, שאנחנו דור שזוכה לחיות בארץ ישראל. 2000 שנות גלות, הסבים והסבתות שלנו חלמו להגיע לרגע הזה, והמחויבות שלנו זה לשמור על המדינה שלנו מכל משמר ומכל צורר שרוצה להשמיד אותנו. אנחנו כאן ונשאר כאן לעד.